יש לי דילמה ואני לא יודע מה לעשות. אני רוצה להיפרד מהחברה שלי. אני צריך את העזרה שלכם. אני בתקופה האחרונה התחלתי להתחזק וחזרתי בתשובה. לא האמנתי שזה יקרה, אבל זה קרה. התחלתי ללכת כל שבת לבית כנסת, אני מניח תפילין. עושה הכל by the book. זה ממלא אותי באושר שלא היה לי בחיים. זה נותן לי פשוט כוח. והשבת מבחינתי זה להיות עם הבת זוג שלי. להיות עם המשפחה, להתנתק רגע מהרעש של היום יום ופשוט להיות ברגע, אבל היא לא מבינה אותי. היא כל היום בטלפון, בסרטים, בטלוויזיה, whatever. נגיד, הנה, אותה הודעה שהיא שלחה לי אתמול. והיא אמרה לי, סינדיקט יצאו במבצע מטורף חדש לקיץ. כפכף של ריידר וזקסי מותגים הישר מברזיל בכל קנייה. המלאי מוגבל. לכו לקנות.